כמה שתתפלל יותר, כמה שתתחנן יותר, כמה שתישא תפילה. ועכשיו אני אומר לכם, תפילה צריכה להיות תפילה בכל מקום, בכל רגע ובכל שעה ובכל עת. כלומר, אתה יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא כשאתה נמצא באוטו. כשאתה יושב באוטו, דבר עם אבא. זה מה שחידש רבי נחמן מברסלב. הוא אומר שהתפילה שלך, ההתבודדות שלך מול בורא עולם, יכולה להיות התבודדות כשאתה עושה אותה מה שנקרא כמו חבר, בכל רגע ובכל עת, פשוט דו שיח עם בורא עולם. אבא תן לי, אבא תעזור לי, אבא תרפא אותי, אבא תן לי כוח, אבא תזה. יש כוח אדיר בתפילה, כוח אדיר בתפילה שהוא גם מרפא את הנפש. למה? כשאתה מדבר על זה, דאגה בלב איש ישיחנה. כשאתה מדבר על זה, אתה משתחרר. כשאתה מדבר, עצם זה, הולכים לפסיכולוג. מה המיומנות של פסיכולוג? פסיכולוג בעצם יודע להקשיב. הוא יודע לתמוך. הוא יודע לתת לך את האפשרות לשפוך את אשר על לבך. ועכשיו כשהפסיכולוג בעצם, המיוחדות של פסיכולוג זה כשהוא בעצם נותן לך את הכלים איך לדעת להוציא ממך את כל הבלגנים שיש לך בפנים בתוך הלב. לסדר לך את המחשבות. תפילה, כשאתה מדבר עם בורא עולם, כשאתה משכנע את הקדוש ברוך הוא, אתה בעצם שופך את לבך. אתה מרוקן את כל הכאב שלך, את כל החוסר שלך, את כל ההרגשות הלא טובות שלך, את כל הרמות שעברו עליך, את כל המשברים שעוברים עליך. אתה שופך לבך שפכי כמים ליבך נוכח פני השם. אתה שופך את לבך כנגד הקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד. אתה בעצם עכשיו, מה שנקרא, משחרר מעצמך לחצים.